Dame una recoleta de chapa en el 15 que hoy vamos para los transformadores. No sé cómo una mata a ti te pone esa mente tan loca. Cuando ella me lo dio en la אוקיי, מוכנים לפינת מסגרות הכי יפה שאי פעם נראתה באשל בשושנים, אוהבת אתכם, שנה מוצלחת, שנה טובה ואתם מהממים. חברים, במתחיל ההגרה יש יום הולדת היום, אז כולם יום הולדת! Oh, yeah.